נכון שהיא דומה לאבא, סטיקלי פוט מייל. אנחנו דומים לילדה שלי. זה הטיגריס, זה היא נראית מסכנה, אבל היא מביאה עכברים הביתה, ציפורים מתות, ואחר כך הולכת איתי מכות אם אני לוקח לה את זה. אבל היא ילדה טובה. עכשיו היא צריכה לאכול. לצאת החוצה. יש לה מיהו לכל דבר. תגיד מיהו? מיהו. לא רוצה. היא לא רוצה לדבר. זהו. אמא. בואי שוב, בואי. מה? בואי, בואי, גובה. היי, מאמא. בואי, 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 Bye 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 את יכולה לדבר, תגיד לה בעברית משהו. תגיד בעברית. תגיד שלום לכולם, מי שלא רואה הסרט. אני יולנדה פלד, זה הבית שלי. שלום, שלום לכולם. כל המשפחה. כל המשפחה, זה המרפסת שלנו. והפרחים, זה אני אוהבת, כל יום אני אשים מים בשביל גדל אותם. כן, דברים טורקית זה. אבל הולך, יאללה. מה נעשה? זה מה שאני יודעת. כן. מה? לא, תארך, תארה להם. תארה להם. נו? איזה יום, לא מה? טוב. עונה לובי, עונה לובי, קריאת כיתה, עונה לובי, תקריאת כיתה. לא לנגוע, זה קדוש. בואי בובה, ג'ול ג'ול, קשקשקאו. איפה ג'ולי בובה? איפה ג'ולי? תלה לחפש ג'ולי. וזה שעון הכוחיון, זה פייסקי. כמו היה פייסקי של כוחיון, שווי, שווי. ג'ולי! ג'ול ג'ול, נאו, נאו. יש לך חבר חדש בטח. אחרי הזדיין זאת הקטנה. יש לך פה כמה חברים. אבל היא לא יכולה לעשות ילדים. אני הגיעה, אני לא רואה אותה. כן, היא היה פה, עשינו לה תמונות. בבוקר? עכשיו. לא ראיתי. יופי, מה? בואו אנחנו... אתה לסיים את הקוקוס גם? כן, סילמתי קוקוס. יש קוקוס. אני צריך לחתוך מפה, אולי אני יכול לחתוך את זה. סבן, סבן יוריד זה את ה... כן, אם אני אוריד זה, אבל זה עוד מוקדם. מה? מוקדם, אבל זה... את רוצה לענות לה את הבית למטה? רגע, איזה גרנדו, גרנדה שיפוטאז'ה. מה עושית? אני רוצה אתם לראות את הבעיה קטן, אם הם באים, אנחנו יכולים לתת את זה, זה מוכן. Thank you.
בת שהיא הנה, זה הבית. הבית קטן. יש הכל. היית קטן, שם הבת. מיטה, שולחן. וגיזה. קודם מגבר. איתו עושה בגלל אביה. זה בתמוש, בת יח. קודם, אם אנחנו הגיעה מישראל פה, אנחנו גרה פה קודם כמה שנתיים. שנה וחצי. וצ'ופה בא לפה. אבל היה קטן, טרופ, טרופ, זה תותה. היה קטן, הוא לא יכול לקפוץ את הקרש הזה. טוב פה קשבון, נעמוק שקקץ תגו. אמרו אותה כמעט. זה השחור. הוא היה כזה קטן, והיינו שמים לו שלא יצא מהבית. עכשיו הוא כבר יודע לקפוץ. צאון, צאון תמין, זה קופה אוזנובו. זה קופה, הוא אסקור וזה. אני אסגור את זה. No, asi tmona kola bajt? Wszystko zrobiła? Aha. Pięknie. Nie. To za dom muchan, a może ja muchan. To w ogóle bakier. Ze baj komplet, bizwilam spakabami chutzlawy. זהו? כל העסק הזה... בסרפת זה יקר מאוד. עושים בשביל חתונה, בשביל קלה. הפרחים ביד. יש שלוש סיבה. ורוד, אדום ולבן. ושם גם קטר, אילן, זה יש נותן ריח בלילה. אין פרחים. זה בנתן אין פרחים, אבל אם יש פרחים זה נתת איך כל הלילה. תעמוד על יד האוטו, תגיד שיש לך נהג שמסיע אותך עם האוטו הזה. זה... זה קוראים זסמה דנוי, מסלפת זה זסמה לילה, השם. זה פרחים. כמו זה. גם זה פרחים בסלון, אם עושים פרחים בסלון לחלק זה כל פינה, זה יפה. זה הכל, ביי ביי. להתראות. טוב, זה פחות או יותר, ומי שרוצה שיבוא, יוכל לגור בבית הקטן, יהיה מסודר, יהיה הכל, ונעשה לו טיולים במאוריציוס, כי יש לי הרבה זמן, אין לי מה לעשות. זהו, אז רוצה להגיד מה שתגיד להם. תבוא, אני מחכה, מישהו רוצה לבוא, זה בסדר. תגיד, בקורם לא שומעים אותך. מה? כן, בקיצור, היא הזמינה את כולם. מי שרוצה לבוא, ברוך הבא. ביי. ביי. צ'או.